בספוג, משפך, נפה ומשמרת. איך זה נשמע לכם? כמו התחלה של סיפור? אז זהו סיפור על 4 סוגים של למידה שמתואר בפרקי אבות, פרק ה' משנה ט"ו. כל חפץ בסיפור הזה מבטא דרך לימוד מסוימת שעשויה לאפיין תלמידים. דמיינו לעצמכם למשל את סגנון הלימוד של הספוג. מה זה אומר? למה התכוון מספר הסיפור? חג השבועות הוא בדיוק הזמן להעמיק בתובנות פדגוגיות שמביאים לפתחנו המקורות היהודיים בדרך ליישום הוראה איכותית בכיתה. 4 מידות ביושבים לפני חכמים: ספוג ומשפך, משמרת ונפה. ספוג שהוא סופג את הכל, משפך שמכניס בזו ומוציא בזו, משמרת שמוציאה את היין וקולטת את השמרים, ונפה שמוציאה את הקמח וקולטת את הסולת. הקטע הזה מתאר סגנונות לימוד שונים בקרב תלמידים. הקטע לא מלווה בפרשנות או בהסבר על הכוונות הסמויות שבו, ומכאן שהוא פותח צוהר לפרשנותו של הקורא. אבל כדי להגיע למסרים סמויים שחבויים במילים, יש להניח תחילה תשתית של הבנה בסיסית. זהו עיקרון פדגוגי עבור מורים שמבקשים לטפח חשיבה מסדר גבוה בקרב תלמידים. אז איך עושים זאת? עיקרון חשוב בהוראה הוא שחשיבה גבוהה, למשל חשיבה מטאפורית או חשיבה מופשטת, אינה מתפתחת יש מאין, אלא יש להניח לה קודם כל יסודות מוחשיים, ועליהם לבנות גבהים חדשים, כמו יצירת בניין. על מנת לפתח חשיבה מסדר גבוה בכיתה, יש לעשות שימוש בהמחשה, שתוביל בהמשך ליכולת לחשוב על רעיונות באופן מתקדם, כלומר להגיע להפשטה של רעיונות. במקרה שלפנינו, כדי להוביל תלמידים להגיע למסרים הגבוהים שצפונים בקטע מפרקי אבות, על המורה לעשות שימוש במתודת ההמחשה וההפשטה בהוראה בדרך הבאה. נציג לתלמידים את הכלי באופן מוחשי. נזמין אותם להיכרות מקרוב עם מראה הכלי, מרקמו, צורתו. נקיים דיון על תכונות הכלי ונבקש מהם להעביר את המשמעות שמייצגת התכונה לעולם הלימוד. אחר כך נזמין אותם לנסח את המסר הגבוה שטמון בטקסט. נדגים את האופן שבו שימוש במתודת ההמחשה וההפשטה בהוראה עשוי לקדם חשיבה מסדר גבוה באמצעות התייחסות לסגנון הלימוד שמייצג הספוג בקטע מתוך פרקי אבות. ספוג שהוא סופג את הכל. למה התכוון מחבר הטקסט? מהו סגנון הלימוד שמייצג הספוג? כדי להגיע להבנה גבוהה, נציג בפני תלמידי הכיתה את הספוג. נזמין אותם להכיר מקרוב את צורתו, מרקמו, את תכונותיו. נמחיש לתלמידים את תכונות הספוג באמצעות פעולות שונות שמדגימות את יכולתו לספוג נוזלים. באמצעות ההמחשה בכיתה יבינו התלמידים כי פעולת הספיגה כורכת הכנסה פנימה של נוזלים. כעת ניתן לבנות שכבה חדשה בדרך לפיתוח חשיבה מסדר גבוה, כלומר בדרך להפשטת רעיונות. נבקש מן התלמידים לדמות את הנוזל לידע. הידע הנכנס פנימה הוא סגנון הלימוד המשקף את הספוג. אבל כאן דייק כותב הטקסט וציין סופג את הכל. אם הספוג הוא התלמיד והנוזל הנספג הוא הידע, הרי שיש לנו כאן מקרה של תלמיד שבסגנון לימודו מסוגל להכניס את כל הידע פנימה לתודעתו. זהו אם כן המסר הגבוה הטמון בקטע. סגנון הלימוד שמייצג הספוג הוא סגנון שמתייחד בזיכרון טוב במיוחד. זהו תלמיד שערוץ הזיכרון מתפקד אצלו באופן גבוה, ובלימודו הוא מסוגל לזכור מסת ידע רבה. לא כל התלמידים שולטים בסגנון הלמידה הזה, ועל כן תלמיד שבולט בכושר זיכרון גבוה, נזמן לו פעולות לימודיות שבהן הוא יפעיל את סגנון הלמידה בו הוא מתבלט.
לאחר שהבנו מה כוחה של מתודת המחשה בכיתה כתנאי לפיתוח חשיבה מופשטת, כלומר חשיבה מסדר גבוה, נבין גם כמה חשוב לאפשר לתלמידים לפרש את הטקסט באופנים שונים. נחזור לספוג, ספוג שסופג את הכל. אחת מתכונות היסוד של הספוג היא שהוא סופג אליו מים צלולים ומים עכורים במידה שווה. תכונה זו מובילה אותי לחשוב על כך שאולי בכלל בא לטעון כאן מחבר הרעיון שמדובר בתלמיד שלא יודע לבקר את הידע הנלמד ומקבל אותו בלי להטיל בו ספק. אולי זהו תלמיד שסופג לתודעתו מים צלולים כמים עכורים, כלומר לא שואל שאלות על הידע הנלמד. מצד אחד עושה רושם שהמחבר התכוון לתלמיד שמסוגל לזכור את כל הלימוד, משום שניחן בכושר זיכרון. אבל מצד שני, מחבר הטקסט לא ליווה את הכתוב בפרשנות, ובכך הוא אפשר לקוראים לפרש אותו מכיוונים שונים. ומה ניתן ללמוד מכך לגבי הוראה בכיתה? מומלץ לפתוח טקסט לפרשנות נרחבת מצד תלמידים, ולא להציע להם פרשנות אחת שחוסמת את היכולת להפעיל בקרה, לשאול שאלות, להטיל ספק ולהפנות נקודות מבט נוספות על רעיונות. כך עשוי המורה לפתח תלמיד שאינו רק בבחינת ספוג שסופג את כל סוגי המים, צלולים כעכורים. אז מה היה לנו עד כה? בעקבות חג השבועות, חג הלימוד, למדנו את פרק ה' משנת ט"ו בפרקי אבות. פרק שפתח לפנינו צוהר להבנת השונות המאפיינת את סגנונות הלימוד בקרב תלמידים בכיתה. דרך עיון בפרק למדנו שכדי לפתח יכולת חשיבה מסדר גבוה, כלומר חשיבה מופשטת, יש להניח תחילה יסודות שעליהם תיבנה חשיבה גבוהה יותר באמצעות שימוש במתודת ההמחשה וההפשטה. הבנו גם שלטקסט עשויות להיות משמעויות רבות וחשוב לאפשר לתלמידים לפרש אותו דרך נקודות מבט שונות. חשוב שהמורה ישחרר את מושכות האחיזה מפרשנות בלעדית של הטקסט ויאפשר לו להתפרש באופנים שונים על ידי תלמידים. זו יכולה להיות גם אחת מן הדרכים שבאמצעותן מורה עשוי לטפח חשיבה מסדר גבוה, כלומר חשיבה מופשטת.